קילומבו, מיוזיק, טכנולוגי, פאן. היי, כאן אייל גלדר מקילומבו COIL. אחד הדברים הכי חשובים לדי-ג'יי, מפיק או כל מי שמתעסק במוזיקה במובן הרחב של המילה, הן האוזניות שלו. במקרים רבים מדובר באוזניות שעולות מאות ואפילו אלפי שקלים, וכמו כל ציוד מקצועי יש צורך להגן עליהן בצורה הטובה ביותר. הקייס הקשיח פרימיום הדפון בג של רילופ הגרמנית הוא קייס מעולה לדי-ג'ייז, מפיקים או כל חובב מוזיקה שהאוזניות שלו חשובות לו והוא רוצה להגן עליהן מלכלוך, אבק, נוזלים, נפילה או חפצים חדים. הוא מעולה לשימוש בנציאת האוזניות ממקום למקום או לסתם שמירה עליהן כשהן לא בשימוש. הקייס מתאים לרוב סוגי האוזניות, כשאני מדגים כאן את האוזניות הנפוצות ביותר בעולם לדי-ג'ייז HD25 של סנייזר, אבל כדי להמחיש שהוא מספיק עמוק ומספיק גדול בשביל להכיל גם סוגים אחרים של אוזניות, לקחתי כאן את סנייזר אורבנייט, זה אוזניות שיש להן בעצם פרופיל ונפח גדול יותר, ואנחנו יכולים לראות שאני פשוט מניח אותן כאן, וסוגר בקלות עם הריץ'ראץ' ו... האוזניות האלה מוגנות. אפשר לראות את השקע הזה שנמצא בשני צידי התיק. השקע הזה בעצם נועד, הוא גם נוח מאוד לנסיעה, אבל הסיבה הראשונה שהשקע הזה קיים כאן היא בעצם כדי לקבע אותו, את האוזניות בזמן שהן נמצאות בתוך התיק. אתם מקבלים גם נרתיק נסיעה ולקרו כזה שאפשר להניח בתוכו כבלים שונים או דיסק און קי או כל מיני דברים קטנים שלא תרצו שילכו לאיבוד ככה סתם, להניח אותם בתוך התיק וכמובן לסגור אותו כדי לקבל הגנה אידיאלית על האוזניות שלכם. התיק עצמו עשוי ניילון קשיח, הוא עמיד בפני לכלוך, הוא עמיד בפני חפצים חדים ונוזלים, ובזכות המבנה הקשיח שלו תוכלו להניח אותו גם בתוך תיק נסיעה גדול יחד עם הציוד שלכם, מבלי לחשוש שהאוזניות יימאחו בתוכו. החלק הפנימי של התיק מרופד בבד רך כדי לשמור על האוזניות גם כשהן בתוך הנרתיק עצמו. והדבר האחרון שנספר לכם על התיק הזה, שהוא סך הכל שוקל כ-250 גרם. הגנה אידיאלית לאוזניות שלכם בתיק שהוא גם מעוצב, גם יפה, גם חזק, גם נוח וגם לא כבד. אז אם האוזניות שלכם חשובות לכם, רילו פרימיום הדפון בג, התיק שישמור לכם עליהן. עכשיו, בקילומבו. קילומבו, COIL.